צח המצוחצח, כתבה ריקי זקן. היה נסיך שמו צח, חבריו קראו לו צח הלא מצוחצח. מים וסבון הוא לא אהב כל כך. צח גר בממלכה מבריקה, המלך והמלכה הנוצצים לא מבינים כל כך כיצד צח כזה מלוכלך. צח ממים וסבון בורח, אומר אני מלוכלך אבל אני שמח. החברים משחקים איתו כך, יודעים שצח הוא לא מצוחצח. יום אחד קרה מקרה, צח יצא לגינה לשחק, ואף אחד לא נפנף, אף אחד לא קרא לו לשחק. זה מפני שצח הפך בלתי נראה, צח כבר לא שמח כל כך. צח לא הבין ורץ לארמון וחיפש במראה את עצמו. הוא לא מצא כלום פרט לכתם גדול ושחור. איכן צח? הוא רץ למלך ולמלכה, אמר קרה משהו נורא, צח הלך לאיבוד היום, אף אחד לא רואה אותו בשום מקום. המלך והמלכה שלחו זה בזו מבט, ובכן אמרו, צריך לחפש בחדר האמבט. בחדר האמבט? צח לא ביקר שם כבר שבוע, מדוע שיהיה שם עכשיו? מצד שני, הוא חיפש בכל מקום, מלבד בחדר האמבט. המלך והמלכה מילאו לנסיך אמבטיה מלכותית. בוא, נחפש את צח בפנים. קודם, נשטוף את הפנים. והנה במראה הכתם השחור מחובר לפנים שלו. הוא היה מלוכלך כל כך. בגדיו מכוסים בוץ ופיח, על גופו דבוק חול ושאריות צבע כחול שצבע אתמול במכחול. הגיע הזמן לטבול. מים עם סבון לידיים, לרגליים ובין האצבעות, מתחת לאוזניים ובבטן ובראש. צח המצוחצח ניגש למלך ולמלכה. איזה כיף להיות נקי, להביט במראה ולמצוא אותי. והם חיו באושר ובאושר בממלכתם המבריקה והנוצצת עד עצם היום הזה.